סודה מורידה דם? אתה אמרת לי דם זה כתם שלא יורד. אל תדחוף לי סודה עכשיו. אתה חייב לי. אנחנו צריכים להפסיק עם העבודה הזאת. מה זה לעזוב? למה, מה זה פה חוג? היינו צריכים להיות מתים, אנחנו חיים. בוא ניקח את הכסף, נעשה איתו משהו טוב. נעזור לאנשים ואלוהים יעזור לנו. אשכרה. אחי, גם שם טוב. מה? זה הפתק שלך. לא יודע. מיד ניווכח. בכלל לא הבנתי למה אני אישה. אתה רוצה לפתור רק תקים של גברים? זה אי שוויון. מה זה, חיית קוקסינל? אתה אומר את זה כאילו זאת כללה? אלוהים, אני לא מצליחה, ואני חוששת שזהו. יום אחד הוא יבוא. רגש זה כמו עטינים. לא צריך ללחוץ. איך שאתה אוהב. הוא יבוא. אני מאמין בזה, וזה יקרה. אולי סטופ. אתה המלאך שלנו. אני דמיינתי שיש מלאכים, אבל לא דמיינתי אותם. אתה רעב כפרה.